רוזנטל הוא מנהל בית ספר שדה בכפר עציון, שלום לך, תודה שהצטרפת אלינו. הסיפור הוא סיפור על שיתוף פעולה מוזר או נדיר בין כפריים פלסטינים משני כפרים הסמוכים לגוש עציון, בתיר וחוסן, יחד איתכם, אנשי הגוש, היהודים. אתם מתנגדים לפריסת גדר מערכת מערבית ליישובים שלכם. זה מגן על חיינו, לא? איך אתם... מאיזה, שהערבים מתנגדים, אני יכול להבין. יותר קל להם לחדור ולפוצץ אותנו. אבל אתם לא רוצים להגן עלינו? תראה, גדר ההפרדה לא קיימת באזור הזה מאז ומעולם, ובשבע שנים האחרונות שהיא כן קיימת בשאר חלקי ארץ ישראל, לא היה אפילו פיגוע אחד שנבע מחדירה מהאזור הזה. זאת ועוד, כל זמן נתון שאנחנו יושבים ומדברים, יש 30 אלף שבחים, זאת אומרת שוהים בלתי חוקיים פלסטינאים, שנמצאים בתוך שטחי מדינת ישראל. אז הגדר הזאת היא פרוצה מכל הכיוונים, והיא ארוסה, ואין לה שום משמעות, ועוברים בה כל יום מאות אלפי אנשים, יהודים, ערבים, ואי אפשר לבדוק מאות אלפי אנשים. אז למעשה, הגדר הזאת היא לא אפקטיבית, ואנחנו אומרים, אם בניתם גדר והתברר שהיא לא אפקטיבית, והתברר שבעצם מה שהכריע את הטרור, הוא גם השיתוף פעולה עם הפלסטינאים וגם מבצע חומת מגן שבו נכנסו למרכזי הערים, אז אולי לא נהרוס את הפנינה הנופית המדהימה הזאת שיש לנו במרחב נחל רפאים, נחל מעיינות, ואדי פוקין. זה 11 קילומטר באמת של ערכי מורשת וטבע מהמיוחדים ביותר שיש לנו בארץ היפה. אז אתם תוקפים את פלח, את מקטע הגדר הזה שאמור להיבנות וטרם נבנה, באופן עקרוני, אתם רואים כל הגדר הזאת, על כל מאות הקילומטרים ועל כל המיליארדים שהושקעו בה, לא שווה שום דבר. על אחת כמה וכמה שמדובר פה על הריסת נופי מולדת נפלאים, אז בואו נתחיל להרוס אותה מפה. קודם לא נבנה, אחר כך להרוס את היתר. אם להרוס את היתר, לא להרוס את היתר, זה שאלה אחרת, והיא כמובן הרבה יותר מורכבת מבחינת המציאות, אבל... אם השתנו התנאים ואנחנו רואים שאין אפקטיביות לגדר, אז בואו לפחות לפני שעושים את הקטע אולי האיכותי ביותר מבחינה אקולוגית, מבחינה נופית, מבחינת מורשת, אז בואו נעצור ונחשוב. יש שם עוד נקודה שבעצם יש הסכם שנקרא הסכם רודוס שנחתם בשנת 49, מרץ 49, שבו מאפשרים לערבי הכפר בתיר לאבד את האדמות מצפון לרכבת. אבל הישענות על הטיעון הזה היא קצת נימוק חלש, מפני שאנחנו שברנו את כל ההסכמים של רודוס. כל מטר שהרחקנו את הגדר מזרחה, אנחנו הפרנו הסכמים שמבוססים על הסכמי שביתת הנשק. אז להגיד שדווקא העניין הזה מכאים לך, זה קצת מוזר. אני לא מדבר כרגע על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אני מדבר כרגע על נקודה פרטית של פגיעה באדמות של הכפר, שגם כשהאדמות היו בצד השני של הגבול, אז המדינה אפשרה להם. אז אני אומר דבר כזה, אני לא מתיימר ולא יכול לפתור את כל הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אני רק אומר שהאזור הזה מאוד מאוד שקט מבחינה ביטחונית, ואני בטוח שאם יבנו שם את הגדר, אז הוא יהיה הרבה פחות שקט וביטחונית, ואני בטוח שאם יבנו שם את הגדר, אז הוא יהיה הרבה פחות שקט, וזה... אין שום סיבה... איפה זה עומד מבחינה משפטית? אני מבין שאתם הגשתם... יש כמה בגצים על כמה קטעים. הבגצים על נקודות ספציפיות, זאת אומרת, לא האם יבנו את הגדר או לא יבנו את הגדר, אנחנו מנסים באמצעים של מאבק ציבורי ויום עיון וכנס שאנחנו עושים ביום חמישי הקרוב, בעצם... תגיד, אי אפשר להרחיק את הגדר בערבה דווקא? לא מזרחה? ולמצוא את המקום שזה לא מחבל בנוף, אבל... כל האזור שם הוא אזור עם הבדלי טופוגרפיה אדירים. נכון. והמשמעות היא שאיפה שאתה לא בונה, אתה הורס את אחד הנחלים היפים בארץ. זה נכון בכל מקום בארץ, הרי איפה לא? איפה לא? כשזה עובר לאורך רכסי מנשה או במדבר יהודה, זה לא פוגע בנוף. זה פוגע בנוף, אבל זה מגדיל את הביטחון, מה נעשה? במדבר יהודה, באמת. אתה לא תמנע אם יהיה ארגון טרור שירצה לחדור. בוודאי שאם אתה משאיר פתח של כמה מאות מטרים אפילו פתוח, אז יותר קל לפגוע בנו. על זה אין ויכוח, אני חושב. זה שבמקרה לא היה, או שהתושבים שם הם נחמדים, זה לא... במדבר יהודה, מערכת הביטחון החליטה שהיא לא בונה גדר בדיוק מהנימוקים האלה. אז דווקא, היא נותנת. אם החלטתם במדבר יהודה, אז
כן. אולי תאמצו את ההחלטה גם על, על האזור הזה. כן. העובדה היא שיש 30 אלף שבחים. תראה, אם יום אחד יהיה גבול, נגיד כמו שיש עם, עם מצרים, ובאמת לא, אף אחד לא עובר, ו, כן, ומקפידים שאף אחד לא יעבור, אז יש לגדר איזושהי משמעות אפקטיבית של התראה, של עיכוב. אבל פה, גם אם תפסו פלסטיני שעובר את הגדר, במקום כן. שיש גדר, אז אומרים לו, נו, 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 אל תחזור יותר, כן. אפילו לא לוקחים את התעודת זהות שלו, כן. ומחזירים אותו חזרה. אז צריך לבחור... אנחנו לא הצלחנו להביא איש מתושבי הכפרים האלה הנה, כי הם לא קיבלו רישיון. השב"חים יכולים להיכנס, אבל כשמבקשים אישור רשמי, שהם ישבו לצדך, ואנחנו נבחח שבאמת יש ברית של אינטרסים, בזה לא הצלחנו. יכול להיות שלא פנינו מוקדם מספיק. תודה רבה לך, ירון רוזנטל.